וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו כדי לצפות על קנקנו, האם הוא עדיין שונא אותו, רוצה להרוג אותו. עברו הרבה שנים, 14 שנה אצל לבן פלוס 20 שנה בשיבת שם ועבר, 34 שנים. אולי בינתיים הוא שינה דתו, לכן הוא שלח מלאכים לבדוק את הדבר. מה זה מלאכים? לכאורה שליחים, כמו שכתוב למשל, וישלח משה מלאכים מקדש, שליחים. וישלח יפתח מלאכים, שליחים. אבל וגם פה רמב״ם, מורה נבוכים, בית וב, בני אדם, שליחים. גם תרגום יונתן ומקילוס, איסגדים, שליחים. אבל רש"י לא מסכים. הוא אומר שמלאכים ממש, זה לא המצאה שלו, זה כתוב בספר הזוהר. וכי רש"י היה לו ספר הזוהר? לא, נעלם, מופיע אחר כך. אבל היו לו הוכחות. כל בנים יש שני סוגי מלאכים, ויש מלאכי אלוהים שיש כנפיים, שיש כנפיים לא. נקדישר ונריסר, קוראים זר שרפי קודש, המשלשר, קדושה, כזו הנה, קרא זה, זה ואמר. זה מלאכים ממש. יש מלאכים במובן של בלדרים. רש"י מתבסס על סוף הפרשה הקודמת. מלאכי אלוהים אלה, מחנה אלוהים, מחניים, אלה מלאכים ממש, לא בלדרים. מי צריך כל כך הרבה בלדרים? ומה הם אמרו הבלדרים? אלא מלאכי ארץ ישראל באו לקראתו, ומלאכי חוץ לארץ עזבו אותו. גם בארץ, גם בחוץ לארץ, יש מלאכי אלוהים על האדם, אבל כמובן זה לא אותה מדרגה. אלה מלאכים ממש. לכן רש"י אומר, גם זה מלאכים ממש. ולמה הוא שלח מלאכים ממש? להטריח מלאכים ממש לעשיו, שישלח שליחים, בלדרים. תשובה, פיקוח נפש. עשיו עלול להרוג את המלאכים, למה הוא לא הלך בעצמו? למה הוא שולח מלאכים? אולי יהרוג אותו. אז להרוג את המלאכים, את השליחים? לא, לא. לכן שלח מלאך, שכמובן קשה להבין, קשה להבין מה זה מלאכים, וקשה להבין איך שולחים מלאכים. אבל אברהם אבינו באו שלושה מלאכים,
הודיעו לו סדום וכולו. היו מחופשים לערבים. מלאכים יכולים להתחפש. מה, יד השם תקסר? יכול לעשות מה שהוא רוצה. והם היו מלאכים. גם הגיעו ללוט. אמרו לו, צא מפה. מלאכים ממש. שלום עליכם. זה מלאכים ממש. זה לא בלדרים. איזה בלדרים? מי שלח בלדרים? מה הם אומרים? זה מלאכים ממש. אדם נכנס לשירותים, המלאכים לא נכנסים. אז הוא אומר, התכבדו מכובדים. כתוב בשולחן ערוך. אבל כתוב שאנחנו לא נוהגים לומר את זה. לא כל כך מלווים אותנו מלאכים. לא אומר דרגע כזה. אז למה כתוב, אדם בא לבית הכנסת, שני מלאכים מלווים אותו? שבת. זה מלאכים ממש, שמלווים את האדם, מטפלים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אפילו הטון של בלעם, הוא רואה מלאך. הרמב"ם אומר, מלאכים רואים בחלום נבואי. אז זה לא קיים. זה כן קיים. אבל רואים בחלום נבואי. גם רואים בחלום נבואי, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם, ישעיהו ו'. מדי הקדוש ברוך הוא יושב איזה? בחלום נבואי. יש חלום בהקיץ, ויש חלום בשינה. חלום בשינה הוא יותר עמוק מחלום בהקיץ. הוא רואה מלאכים בחלום. שלושה מלאכים שבאו לאברהם אבינו, הוא ראה אותם בחלום. הם הלכו את לוט בחלום של אברהם אבינו. לא בחלום של לוט. לוט הוא לא בדרגה כזו. זה בחלום של אברהם אבינו. אבל הרמב"ן לא חושב ככה. הם באו בהקיץ. ממש, לא בחלום. אז איך הם אוכלים? מה, מה, יד השם תקסר. אם כן, הרמב"ם אומר, נביאים, יש 10 דרגות של מלאכים, לא בלדרים, מלאכים ממש, והכי נמוכה נקראת אישים. כי הם מדברים אל אנשים, אל נביאים. אם יהיה נביא אחר השם, בחלום מדבר בו במראה ולחידות. אישים. מתגלים. אבל פה זה משהו אחר. יעקב אבינו שולח מלאכים. נראה מאוד מוזר. נכון. זה מוזר כי אנחנו לא אברהם אבינו ולא יעקב אבינו. אנחנו אפילו לא תנאים ומוראים שהתגלו להם מלאכים. היה אחד מהמוראים שהיה רגיל שמתגלים לו מלאכים. החכם הזה, כדי להיפטר רב קטינה מציצית, למה הוא רצה? לא יודע.
הוא עשה קרן עגולה. אמר למלאך, מלאכה, אשכחה לי ורב קטינה. למיך סדינה, הוא מתכסה בסדין, בלי סיצית. אמר לו, קטינה, קטינה, סדינה בקיץ. בקיץ, שר ולה, אבל גם הכל, בסיטאו, בסתיו. ציצית של תכלת, מה תעליה? למה אתה מתחמק? מוצא פתרונות. לא להתחמק. אגב, מכאן לומדים שולחן ערוך. פרק אחרון הלכות ציצית, שאפילו בימינו, שאין לנו בגדים טבעיים של ארבע כנפות, בכוונה לובשים בגד עם ארבע כנפות, קצת מוזר, כדי להתחייב בציצית. יש ששבת, בריסק, לא הולכים יותר להתקטן, טלטול, כי זה לא בגד אמיתי. יש רבנים פסקו שבקיץ כשחם הולך עם בגד, עם טלית קטן, סמר, לא רק שזה לא בגד, זה מפריע, הוא מזיז, הוא מזיע. הוא לא ילך עם בגד אחר. כן, זה לא בגד, כל זה חידושים. זה לא הנושא שלנו. שולחן ערוך, תלבש בגד עם ארבע כנפות. אנשים גדולים פוגשים מלאכים. הרב קוק פגש מלאכים. איך אתה יודע? הרמח"ל פגש מלאכים. זה באגרות הרמח"ל לרבו, הרב ישעיהו בסן. פוגש מלאכים, פוגש אליהו, פוגש נשמות. הוא מתאר באריכות איך הוא עושה את זה. גם הרב קוק פגש מלאכים, היה פוגש מלאכים. אמנם הוא לא כותב אני, אבל אנחנו כבר יודעים לזהות פסקאות אוטוביוגרפיות. אורות הקודש, חלק א', עמוד קס"ח. ההופעה, כותרת, כשריד הנבואה. נבואה אין. אבל יש שריד של הנבואה. הופעה. הופעה אלוקית ממרומים. כל פעם שהלב דופק, דפיקה רוחנית באמת. באמת. לא חלומות רגילים, ולא דמיונות, ולא הזיות, ולא התלהבות. באמת. כל פעם שרעיון חדש וצילי נולד. הרינו מקשיבים כמו כל מלאך השם דופק, נוקש על דלתי נשמתנו, מבקש שיפתח לו את פתחנו למען יופיע אלינו בכלל הדרו. המלאך רוצה להודיע משהו, כמו הרמב״ם שמדבר על אישים שמדברים אל הנביאים. עכשיו אין נבואה, בסדר, ודאי אין נבואה, אבל לפעמים בכל זאת המלאך דופק, רוצה לומר משהו. לא עליון כמו נבואה ולא נשגב, אבל משהו. וכל מה שנפגשה ברוח יותר משוחררה, משוחרר מחומריות, מתאוות, משטויות, בלב יותר טהור, ברגש יותר איתן ונערץ, בחשק יותר פנימי ורציני לאהבת היותר נשגב, היותר מכובד ומרומם,
נפגשים עם המלאך מתוך עילאיות, ככה המון נשמות מאוצלות אלינו יופיע. אז יש גילויי מלאכים, מגילויי מלאכים גילויי נשמות מתגלות אל האדם, נשמת אברהם, נשמת הגאון מווילנה כותב מקום אחד בספרה דצניותא, יעקב אבינו אמר לי, שאלתי אחד מרבותיי, מה הכוונה? אמר לי, אתה לא מבין עברית? אה נכון, יעקב אמר לי. גם הרמח"ל נפגש עם מלאכים והם מלמדים אותי איך להיפגש עם נשמות. נשמות זה יותר גבוה ממלאכים. אומנם בגוף הנשמות חוטאות, במלאכים לא, אבל שהן עולות למרומים יותר ממלאכים. אברהם אבי נותן שיעור למלאכים, ריבונו של עולם לנשמות, ובהפסקה בין הסדרים המלאכים שואלים את הנשמות, מה פעל אל? מה היה בשיעור? זה לא למלאכים. ויזריח בנוגעו את חשקתיה. אדם הוא זרוק בחושך, מתגלות נשמות מסבירות לו דברים מופלאים. פסקה שלישית, ומסענו ומתננו. זה לא רק שהמלאך מדבר, גם הוא מדבר על המלאך או אל הנשמות, כמו שראינו, הרב קטינה אומר לו המלאך, הוא עונה הרב קטינה, אז מה אם אני הולך בלי ציצית? הקדוש ברוך הוא מעניש מי שלא מכניס את עצמו למצב של מצוות עשה? אם יש לי בגד עם ארבע כנפות חייב, מבינים לי? אומר לו המלאך, בעידן ריתחקי שהקדוש ברוך הוא כועס עליך, על מה? סיבה. אז באותה הזדמנות הוא אומר, נו, כלי קלות, תלית קטן. אז משא ומתנים עם העולם הרוחני, האובייקטיבי. כלומר, אל תחשוב שזה משל. זה לא משל. אל תחשוב שזה דמיונות. לא, זה אובייקטיבי. המלאך הוא קיים. הוא לא רק קיים פסיכולוגית בראשו של האדם. אחרי מה אתה אומר בקדושה? המלאכים מדברים, שואלים זה זה, אני מקום כבודו, בור כבוד השם במקומו. מה, זה, איפה זה קורה? בדמיונות של האדם? לא, זה קורה באמת. וגם בתפילת יוצר. כולם אוהבים, כולם מורים, כולם קדושים, וכולם פותחים את מגיעים וקדושה ותארה ומשברים ורדו ברוך. זה אובייקטיבי. אבל אני לא רואה מלאכים. ונשמות אתה רואה? גם לא. ונשמה שלך אתה רואה? גם לא. ואת החשמל שרץ בגוף למסור מידע אתה רואה? גם לא. אז ירגע. וחוק הכבידה אתה רואה? הנה, אתה לא רואה חוק הכבידה, אתה רואה דבר שנופל. נכון. וכוח אלקטרומגנטי שהמגנט מושך איזה מסמר אתה רואה? כן, המסמר זז. לא, הכוח האלקטרומגנטי אתה רואה? לא, תביא לי מיקרוסקופ. לא, לא, לא. אז דברים כאלה אתה לא רואה? אומר המהר"ל, אתה רוצה לראות דברים כאלה? ירגע. קצת שכל, קצת ענווה. ילך, הלוך, והתקדש. המסע והמתן מתקדש.
יותר נשגב, יותר עמוק, והיחסים ילכו ויתחזקו. יחסים יותר חזקים, יותר קרובים אל המלאך, אל הנשמות. ההרגל יפעל עלינו ליישב דעתנו במנוחה ובצלילות הדעת. כי בהתחלה מתגלה מלאך, מתגלה נשמה, אתה מזועזע, אתה מבולבל. לא, לאט לאט מתרגלים, מדברים בשקט ובצורה עילאית, וכישרון ההופעה, הופעה, כשריד מגדולת הוד הנבואה. רוח הקודש עליון, הופעה. מלאך רוח הקודש, מלאך נבואה, הופעה. רבד, רוח הקודש הופיע בבית מדרשם. יחל לפעם אותנו ויביא לנו בכנפיו מרפא. אולי בכל זאת זה הזיות? כמה פעמים אותה שאלה? בטוחים נהיה מכל הזיה? הוא ידע שאני אשאל. מכל רשעה? יכול להיות הזיות מרושעות. מכל שקר שאפשר לדמיון להליב אותנו בהם. הדמיון יכול להיות דמיון טוב, בשוב השם, שיבת ציון, מיד נביאים אדמה. יש גם דמיון מרושע מלוכלך. לא, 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 לא. אם נחזיק, איך אני יכול להיות בטוח? בחזקה, בחוזקה, בעץ החיים של תורת אבות. אני לא מתורה, אני לא מתבלבל. בנועם מוסרה, אני אדם מוסרי, לא מתבלבל. במצוותי ופיקודי בכל אורחות החיים, יחסינו הנאמן לאדם הכללי. יש לי גם כבוד למין האנושי, למשפחה שלי, אשתי, ילדים, ולאומה, לחיים ולכל משאלותיהם. ועם זה, איננו צריכים להיות כלל, איננו צריכים כלל להיות כבולים בכבלים החברתיים. חברה תגיד, אתה מלאכים מדברים אליך? כן, כן. שם, בית חולים לחולי נפש. אז אדם נבהל? אולי הם צודקים? אל תשים לב שהם מחניקים את הרוח העליונה החופשית. הם קטנים, מצומצמים, הם לא מאמינים בזה. שהם מחללים את הקודש הבא מעולם העליון, מעלמא דחירו. העולם הזה, חוקים, אילוצים, דטרמיניזם, סיבתיות, אי אפשר להכניס בזה מלאכים. אבל זה על מדי חירות. ריבונו של עולם הוא בן חורין, הוא מעל כל הצמצומים של ההוויה, אשר שם דרור ניתן לשרעפים, למחשבות. חירות מוחלטת לשאיפה, חופש גמור לנטיית הרצון וליצירה, וכגודל החופש כן תגדל הקדושה, כה יתרוממו החיים, ואני בשם אלוזה אגילה בלישי. פסקה אחרת, נוספת, מקום אחר, יצייר לו כל אחד באמת ותמים מה שנשמתו מראה לו. הוא רואה דרך נשמתו, יוציא את תנובתו הרוחנית מן הכוח אל הפועל, ולא ספטי רמייה. ומנסוסות כאלה אבוקת אור יתקבצו, ויראו כל העולם מכבודם, וחלקי אמת פנימית כאלה האמת הגדולה תופיע. פרק ב', המשך אורות הקודש.
התגלות היצירה. יצייר בנו רוחנו את יצירותיו. המלאך זה יצירה. יצירות, מחשביות, רוחניות, לאדם. מכירים לנו את המלאך? שולם עלייך, רב מלאך. הוא מכיר. כבר אתמול, כבר שלשום, מתרגל. מלא חיים, היושב על האובניים, להוליד. יוציא, יוצר ומחולל את יצוריו. הרוחניים. גם הרמח"ל מתאר, בא אליי מלאך, אבל לא בפירוט כזה, בכישרון ספרותי כזה. ממרומי מעל מואף ביעף הוא. הוא עף ממרומי מרומים, המלאך. מתקרב אלינו, מתגלה בנשמתנו. הנה הוא בא. אחר כך אתם תמהים שבספרים של הרב קוק יש כאלה דברים נישאים, מופלאים. מאיפה הוא הגריל כל זה? באילו ספרים הוא קרא כל זה? איפה יש מקור לכל זה? הנה, זה המלאך, מכיר. ואנו, ברוב שלום וחיבה, נקדמהו. ברוך הבא, מלאך. והוא מכיר את חיבתנו. בצורה יותר עדינה, יותר תורה, יותר חיה ואיתנה, ממה שאנו סגורי החומר מכירים אותה. הוא מכיר אותי יותר טוב ממה שאני מכיר את עצמי. עכשיו, עצוב. גמרנו את היצירה. המהלך גמר להודיע. זה נקרא יצירה, כי זה דבר חדש. הוא גמר. או נפסקה אצלנו באמצע. למה? צלצלו בדלת. דבר דחוף, פיקוח נפש. התעיף עיניך בו, ואיננו, הוא כבר לא פה, המלאך. אף לא הכרוב, מרומים עלה, ונפשנו נדהמה. הוא הלך, משבר. עסוקים אנו בתורה, וחוכמה, במעשים טובים, ובמידות טובות, לקשר את מלאכי הקודש שלנו אלינו. זה עבודה, לקשר. שיבואו, שלא יברחו כל כך. לאמץ את כוחנו באימוץ גבורת אל חונן, המופיע לנו באורו ואישו. מתחלפים בנו המצבים. יש מלאך, אין מלאך. יש מלאך, אין. זה לא משה רבינו. בכל ביתי נאמן הוא כל הזמן. גבורה ורפיון נפש, אהבה ובחילה. המלאך הלך, חש בחילה נפשית נוראה. מתערבים זה בזה. ביטחון ופחד משמשים יחד. או בחושר ברבוביה. כל זה בא ממיעוט זיקוקינו וכו'. מלאכים ממש. אורות הקודש ג' עמוד שס"ו. שיחת מלאכי הקודש, מלאכי השרת, היא יותר טבעית, נובעת מזרם החיים הרוחניים הקבועים שלהם, וסיפור הנשמות הוא יותר מלאכותית במלאכת מחשבת, נובעת ממקור הבחירה וההתבוננות הפנימית. זה לא אותו דבר, מלאכים ונשמות. מלאכים זה טבעי.
המלאך יש לו טבע אלוקי עליון, ועל פי זה הוא מדבר. יש מלאך של גבורה, יש מלאך של חסד, יש מלאך של אש, מלאך של מים, מלאך של קיץ, מלאך של חורף, מלא מלאכים. והמלאך הוא כמו שהוא, הוא לא משתנה המלאך, אין לו בחירה חופשית. טבעי, זורם, טבעי, נובע מזרם החיים הרוחניים הקבועים שלהם. זה שיחת מלאכי השבת. וסיפור הנשמות, באות הנשמות, מספרות לך דברים, הוא יותר, יותר, הוא, סיפור הוא יותר מלאכותית במלאכת מחשבת. אדם, החדש חידושים, זה מלאכותי. מקשה לגמרא, לתוספות, גם הנשמות. הנשמות, לבחירתם החופשית, בונות עולמות, מחשבים, רוחניים, בונות בחיים, בונות אחר כך. הוא יותר מלאכותית במלאכת מחשבת, נובעת ממקור הבחירה וההתבוננות הפנימית. אז הנשמות זה מעל המלאכים. כי המלאכים זה טבעי, זה מעל הטבע. הצמח הזה הוא טבעי, החשמל הזה הוא מלאכותי. אבל אי אפשר לבנות את המלאכותי אלא על יסוד הטבעי. אפשר לעשות לחם מלאכותי, אבל צריך טבעי. אז מה אתה בוחר? טבעי או מלאכותי? הטבעי הוא הכנה למלאכותי. מלאכים, נשמות. הראות של מלאכים ונשמות יחד. גם טבעי, גם מלאכותי. גם מלאכים, גם נשמות. ראות, הם לא רבים. יחד ומרומה, והם חברים. הנשמות ממרומים, והמלאכים ממרומים, מדברים יחד. חברותה. אבל קודם אמרת שהמלאכים שואלים. כן, הנשמות מלמדות דברים למלאכים. והמלאכים מלמדים דברים לנשמות. הריאות של מלאכים ונשמות יחד הוא מרומם את החיים של האדם עד הקצה גובה העליון היושבת בגנים. חברים, נשמות ומלאכים מקשיבים לקולך השמיעין. וכשהתורה מתייחדת בנשמתו של אדם וכל הגיונותיה מתהפכים לטיבו הפנימי, אברהם אבינו הטבע שלו היה קדוש, מתוך כך דיבר תורה, ואנחנו לומדים תורה והטבע נעשה קדוש טבעי, אז הוא לובש מלאכים. תרי מלאכי ברקיע. כתוב הגמרא, שני מלאכים במרום, דוגמת תרי אמוראי בערה. שני אמוראים מתחברים לשני מלאכים. ומלאכי השרת מה נהנו? רבנן. כתוב בגמרא, הרבנים, רבנן, תלמידי חכמים, הם מלאכי השרת. יש מלאכיות שמופיעה בהם. ותלמידי החכמים שבבבל דומים למלאכי השרת. זה גמרא. נדרים, כך, עמוד א'. יתרונו של אליהו הוא שכולל שני הקניינים בצורה מושלטת, מושלמת. הוא גם מלאך, אליהו הנביא המלאך, המלאך, הוא גם נשמה. פי שניים ברוחו, אליהו.
הוא מגלה לנו רזי תורה. הוא מבשרנו ישועת השם ושמחת גאולים. טוב, פה הוא עובר לנושאים של גאולה. זה בסוף אורות הקודש כרך ג' שהוא מדבר על הגאולה. מי שמבשר את הגאולה זה אליהו, כי הוא גם טבעי וגם נשמתי וגם מלאכותי. גם נשמתי, גם מלאכי. שיחת מלאכי ישרת. סיפור נשמות. להם זה רגיל. לנו בכלל לא. צריך ענווה. לדעת שאנחנו לא רב קטינה, לא תרי המוראה, לא הגאון מווילנה, לא הרב קוק, לא. חכמים אמרו, עיין שיחות הרב ציודה, פרשת וישלח, אריכות גדולה מאוד על הנושא הזה. כל זה בנוי על מילה אחת של רש"י, מלאכים ממש. כל מה שדיברנו היום גנוז במילה אחת של רש"י, ממש. אתה סתם אומר. לא, אני אומר ממש. אם הרב דומה למלאך השם צבאות, ילמדו תורה מפי, ואם לא, לא ילמדו תורה מפי. אבל איך אני יכול לדעת שהוא דומה למלאך השם צבאות, כי אם אף פעם לא ראיתי מלאך השם צבאות? הם ראו. זה בנו מנביא מלאכי. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא. הנביא מלאכי, עם שם כזה, ודאי ראה מלאכים. אבל יעקב אבינו, זה יותר. זה לא שמתגלים אליו מלאכים ומספרים לו דברים עליונים. הוא אומר למלאכים, אתה מוכן ללכת שם? כן, הולכים שם. נכון, זה יעקב אבינו. אנחנו לא מבינים את זה. בקושי הבנו מה שאמרנו קודם. הרבה שליחים יש לכדור, מביא הרב סעודה שם. כתוב בגמרא, קיץ וחורף הם מלאכים. כוחות פיזיקליים הם מלאכים. כוחות שמימיים הם מלאכים. כוחות פסיכולוגיים הם מלאכים. שיש כנפיים, שיש כנפיים לאחד, הם מלאכים. יש מיליונים סוגים של מלאכים. זוהר. ואינון מלאכים דמתפשטין בכל איברים כולו נהורין סתימין בליבה. המלאכים מופיעים אל האדם והם אורות סתומים בלב שלו. כלומר, המלאך מתגלה בלב, בשכל, במחשבה. במחשבה בשכל, או בהופעה אצל הרב קוק, או בנבואה. רבי אברהם בן עזרא, המלאך בין אדם ובין אלוהיו הוא שכלנו. השכל הוא מלאך. קשה לראות שכל, קשה להגדיר שכל. השכל הוא מלאך. רמב"ם מורה נבוכים. האדם הוא בצלם אלוקים, יש משהו אלוקי באדם, ויפח באביו נשמת חיים, זה השכל. כמובן, אפשר להשתמש בזה לרע, ברור, אבל זה לא הנושא שלנו.
אז יש מלאכים רוחניים שמתגלים לנביאים בהופעה, יש מלאכים שמתגלים בטבע, בכוחות הטבע, בנשיאות. הכל מלאכים. החיות האלוקית ממלאה את הכל. ואין עוד מלבדו. אנחנו לא רגילים לדברים האלה. כי אנחנו לא באים במגע עם מלאכים. וגם, אנחנו עם ראש סתום, על ידי רציונליזם שטרי, שמתנסה לומר שרק מה שהוא רואה קיים, ודברים אחרים לא קיימים. מצומצם, אנחנו בעד רציונליזם, בעד שכל, אבל לא שהוא מתנסה לומר יש לי קול. לא, איך כותב הרב קוק? השכל הרציונלי הוא תלמיד קטן של השכל הרזי. גם תלמיד קטן זה טוב, אבל שלא יחשוב שהוא מורה. עד כאן דברים מופלאים. מי שרוצה הרחבה יסתכל בשיחות הרב ציודה וישלח. יש גם נספח בסוף. טוב, ברוך השם.